למעלה משנתיים אנחנו מחכים לרגע הזה, החטוף האחרון. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו, וקיימנו, והגיענו לזמן הזה. אמן. נמצאה הגופה של רן גבילי, ובזה למעשה תמה משימה עיקרית שלנו, החזרת כל החטופים, החיים והחללים, לביתם, למדינתם, למשפחתם. אנחנו נלחמנו הרבה זמן, אנחנו במלחמה ארוכה ומתמשכת, והמחויבות שלנו נתה להחזיר את אחרון החטופים. רן גבילי היה אחרון החטופים. פגשתי רק לאחרונה את משפחתו, את טליק ואיציק, ואני הבטחתי להם שצה"ל יעשה כל מה שהוא יכול כדי להחזיר את רני הביתה. היום, בזכותכם, בזכות העיקשות של פיקוד הדרום, בזכות חטיבת אלכסנדרוני, חיילי המילואים, גדוד 75, הרופאים, אנשי הלוגיסטיקה, אנשי הרבנות, המשימה הזו הושלמה. אני רוצה להביע הרבה הערכה לכם. השלמנו יעד מלחמה, לפנינו המשך המערכה. אנחנו נמשיך ונרדוף אחרי אויבינו בכל מקום שהם יהיו. תודה לכם, בהצלחה בהמשך ביצוע המשימות.